בן אדם לא מסתפק כאילו בהגשמה. כאילו כשאת הגעת עד כאן, אז את רוצה ללכת עד שם. בכיתה י' ביקשה ממנו מורת שפה ערבית לכתוב את החלום שלנו. כתבתי ככה, אני צריכה להיות פסיכולוגית לטפל באנשים בכפר. תושבי ג'סר הם אנשים שמקבלים כל בן אדם. אני מרגישה באנשים בכפר שהם ביטחון עצמי נמוך. אפילו יש אנשים שהם מתביישים להגיד שהם גרים בג'סר. אחד המטרות שלי זה לפתוח מרכז טיפולי, לעזור לאנשים בכפר, להעצים אותם מבחינה מקצועית, מבחינה גם נפשית, איך להתמודד עם הילדים שלהם, עם הבעיות שלהם. שזה יהיה הוליסטי כזה. כן. האמת לא אני בחרתי. מעדיפה שהיגה בידיים שלה? כן. אני מרגישה שאני שולטת יותר. גשל הערבית זה פרויקט שהוקם לפני 13 שנים. זה נותן לאנשים מחוץ לכפר, בדווקא יהודים, מגזר יהודי, לחיות את החיים היומיומיים בג'סר, עם לרכוש שפה ערבית. אחד המטרות שאני מאמינה בהן, זה לשנות את הדעות הקדומות. כשאת נכנסת לגוגל, כותבת ג'סר א-זרקא, ישר כאילו יצא לך את החדשות הרעות של על ג'סר. אז כשאת מזמינה אנשים מחוץ לכפר, הם בעצמם כאילו משנים את הדעה שלהם. לראות את האנשים האמיתיים, לא התפיסה של אלימות, אלא התפיסה של אנשים שהם כן רוצים, מקבלים אנשים אחרים. תושבי ג'סר הם כאלה. כשאת מתחילה לפתוח, לגלות איתם, את רואה את הבנינה. בפרויקט הזה אני למדתי הרבה על הצד השני. את התפיסה שלי, יהודים הם בצד שלהם ואני בצד שלי, אבל כשהכרתי איתם באופן אישי, שהיה לנו חוויות ביחד, אני מרגישה שיש דברים משותפים. אפילו הדתיים היהודים, בדת יש דברים משותפים. כשאת נכנסת לכיתה, אני אישית משאירה מרים בחוץ, מהמחזור הראשון והשני, עדיין יש לי חברים כאלה ממגזר היהודי, שאני עדיין בקשר איתם. העבודה העיקרית שלי שאני יועצת חינוכית בבית ספר יוסדי. אני מהאנשים הראשונים שהייתי מורה, ועכשיו אני כאילו בשלבי סיום של דוקטורט. את תהיה דוקטור הראשונה? אני חושבת שכן. אני כן גאה בעצמי, שכן, אני יכולה לעשות, וכל בן אדם יכול לעשות.